שלום חברים, כאן יונתן ואני הוא סון קקורוט, והיום אני משחק מיינקראפט עם חברי יובל מבננה גוטס. אנחנו הולכים לעשות בערוץ הזה, אני הולך לעשות בערוץ הזה מלא דברים, כוללים פורטנייט, מיינקראפט, דרגון בול ועוד. אז אני אשים את הערוץ שלו בתיאור, ואנחנו נראה מי יכול לנצח הכי הרבה, וזה יהיה משחק לפי נקודות. תאמר שלום יובל. שלום. שלום. אוקיי. האם יש לך הפתעה לצופים בסוף הסרטון? באמת שהפעם לא. הפעם לא. אז לי יש הפתעה בסוף הסרטון. בסוף הסרטון יש לי הפתעה. אז אני אספר לכם בסוף הסרטון. אוקיי, אז אני ויובל הולכים לעשות לפי נקודות. מי שמנצח הכי הרבה הוא המנצח, ואנחנו סופרים ניצחונות גם. זה בסדר איתך יובל? יאללה. יאללה. הבן אדם הזה שאני כרגע משחק איתו הוא הבן אדם שלימד אותי איך לשחק בכללי. אגב, תירשמו לערוץ של בננה גוטס ושלי, זה יעזור לי מאוד ואני מאוד מאוד אשמח אם אתם תעשו את זה. איפה אתה באת? נו, מה, עד שבאתי לעשות בואו בוסט. אוקיי. אז וואו. אוקיי. יאללה. כרגע יובל מוביל אולי 1-0, נכון? לא, אני נתת לך בוסט. 1-1. איך זה פגע? אל תשאל אותי, תשאל את בוגנג. לא, אני אשאל את היוצר של מיינמן. מר מיינמן. איזה קטע, יש לי פחות פינג ממך. וכמה? לא משנה. יש לי פחות פינג ממך, איזה כיף לי. ביי יובל. לא, היית לימיט, איזה באסה. היית לימיט הרג אותי. לא! רק אם הייתי כמו הפרואים שעושים דרג קליק. אם מישהו רוצה לעזור לי או ליובל. אגב, אנחנו הולכים לעשות גם לייב סטרימים. אני ועוד חברים. אנחנו נעשה לייב סטרימים ואתם תוכלו להצטרף אליהם. אתם בוחרים משחק ואנחנו עושים לייב. האם זה נכון יובל? נכון. כי אם הסרטון הזה יגיע ל10 לייקים, אנחנו נעשה לייב בתאריך שאנחנו נאמר לכם אותו, שאני אומר לכם אותו בסרטון הבא שלי. אנחנו נזמין את כל בננה גוטס, לא רק את יובל. יש לנו את יובל ואת גלעד, נזמין גם את גלעד. ונזמין עוד חברים שהם המודים שלי לא, רגע. שהם חברים מאוד מאוד קרובים שלי. שהם גם מאוד רוצים לפתוח ערוץ יוטיוב, אבל הם עדיין לא פותחים.
אנחנו נקרא להם לפי השמות שלהם בדיסקורד. כמו נגיד, אבל חוץ מהיוטיוברים, כמוני סון קקרות, וכמו יובל וגלעד שהם הבננגות. אוי כן. אוי ואבוי. ביי. עוד פעם. היי, מה אמרתי על זה? אוקיי, הערוץ שלי הוא בלי קללות. תיפול לבלוגרף הזה. לא רוצה, מה תעשה לי? הצלחתי, בום, אוקיי. אני מסכים את המקלדת שלי, אם לא שמתם לב. וואו, אוקיי. וואו. יצאתי פה בקלאץ'. לא משנה. לא, עשיתי קלאץ' ואז נפלתי והייתי עם חצי לב. כמה קילים יש לך, יובל? לי 15. לי יש כרגע 17. 18 עכשיו. וואי. רק שתדעו, כל בננגות הם ממש פרואים. הם פרואים ב-PvP במיינקראפט. נכון יובל, אתה וגלעד פרואים ב-PvP? לא, אתה לא עונה לי. יובל, נכון אתה וגלעד הם פרואים במיינקראפט PvP? שונא אותך שאתה בונה לבדלים אתה. מה אמרת? שאני שונא שאתה בונה מגדלים. שאני בונה בתים? מגדלים. מה, איך אני בונה מגדלים? פייר. אני פשוט בונה מדרגות, אני פשוט רוצה לעלות כמו בבית שלי, שאתה ראית אותו היום. בגוגל ארף. לא. הפסדתי. נעשה עוד אחד ואז אנחנו הולכים לעשות... נעשה הפעם סומו. נעשה הפעם סומו? לא בפעם הבאה. אז תעשה unranked ואז אנחנו נלחץ סומו באותו הזמן. מישהו רנדומלי עכשיו. אני לא יודע. אני פשוט מסכים. אוקיי. אני רגיל... כן, שלח לך סומו. שלחתי לך סומו. כל האוהבי פוקימון, זה המפה בשבילכם. מיינמן, eu.mineman.club, זה ה-IP של השרת. אוי ואבוי לי, אני מפסיד כזה. לא משנה. אוקיי, בסומו אני ויובל באותו רמה. שזה טוב. שמו שזה קרב פייר גם. רגע, יובל, כמה CPS אתה? לא משנה. מה? חשבתי לשנייה שניצחתי, מה? אוקיי, זה היה קאמבק מטורף. אוי ואבוי לי, לא. איזה קאמבק. עכשיו נעשה משהו אחר, בוא נראה. נו, אני כל הזמן רגיל לכתוב את השם של גלעד. הפעם נעשה פרל פייט. פרל פייט, תקשיב, אין לי מושג. שכחתי לגמרי. פרל פייט, איך אני אוהב פרל פייט? מה העניינים? מה העניינים? מה נשמע? לא!
ניסיתי לעשות משהו מגניב. אחי, אתה זרקת את הפיר לתוך הגב. אחי, חזרתי. לא, אין סיכוי. לא, אבל הפסדתי כאן. בוא עוד פעם. יואו, איזה אייקון מגניב יש פה. היי. וואי, איזה... יובל. מאיפה באת ילד? אוקיי, בום, שקט הקש. מה? כמה נוקבק, רגע. וואו. נוקבק אחד, לא! אוקיי, מי שלא יודע כל פעם שאני מפסיד, גם יובל לא יודע את זה. אני אוהב למחוא כפיים, מלא. וואו, אוקיי, זה הקאמבק כפיים. כמו האחד הזה, ומה אתה אומר על זה? ביי. השתגרתי עם אנדר פרל, כמו במיינקראפט מובי. אנדר פרל! יש אנדר פרל. ברוסקי לא יודע. אוקיי, בוא נעשה עכשיו משהו אחר. כן, מה אתה אומר? שפלתי אותך קצת יותר מדי. פרקור, אוי ואבוי לי. מי שלא יודע, בסרטון הראשון של יובל וגלעד בבננגות, יובל אמר שהוא גרוע בפרקור. עכשיו היום אנחנו הולכים לבדוק את זה. נכון יובל? נכון. אחרי בערך חודש אנחנו הולכים לבדוק את זה. זה מבחן בשבילך יובל, אבל בשבילי זה סתם קרב שאני מפסיד. כפי שאמרתי מקודם ששיחקנו ברידג', כל בננגות הם מטורפים. הם מטורפים ב-PvP. לפחות כאילו פשוט אני יותר גרוע מהם, אבל כאילו אין לי זכות דיבור כרגע, למרות שזה הערוץ שלי. אוקיי, בסדר, נו תעשה את זה כבר. אני עדיין בספון, רק שתדע. באמת? כן. אני מחכה לך. הגעתי לצ'ק פוינט 2. סליחה. לא, הייתי מהר מדי. לא. אתה רוצה לסיים את זה? לא. לא משנה. אוקיי, בוא נעשה עכשיו משהו כזה. אוקיי. מה? רימג'. בילדינג, אוקיי. רגע, יובל, תעצור, יובל, דקה. מה? תעשה עליי אופן. כן. אתה רואה את זה? אתה תראה את זה בסרטון, אני עושה עליך אימות, כן. יאללה, כאן נסיים את הסרטון. יאללה ביי. אז ההפתעה שלי היא, אני פותח שרת דיסקורד ושרת מיינקראפט. אני אשים אותם בקישור. יאללה ביי.